ערב טוב לכולם, אנחנו במפגש הרביעי שלנו בסדרה פסיכולוגיה ויהדות. הזדמן הדבר והמפגש הזה הוא בדיוק ערב פורים, כלומר יומיים לפני פורים. אז זאת הזדמנות לשלב את העיסוק שלנו בפסיכולוגיה ויהדות בניתוח המגילה, מגילת אסתר. פורים זה חג שהוא מצטייר אצל רוב האנשים כחג ילדותי. איך אנחנו, איך אנחנו בוחנים את העומק הרוחני שבו אנחנו מתייחסים לאירוע? אחת הדרכים זה על ידי השירים. שימו לב שבחגים אחרים יש לנו שירים עם עומק, עם נשמה וכאלה. אבל לעומת זאת, ניתן לכם דוגמה. נגיד יום הולדת. איך יודעים שיום הולדת אנחנו ממשיכים לחגוג אותו גם בבגרותנו, די כמו שחגגנו אותו בגן? כי גם כשמישהו בן 90, עדיין יהיה איזה מישהו שיצעק תנו תרועה. אגב, אתם יודעים שזה תנו תרועה ולא תרו תרועה, כן? אז אני מסכים שמי ששר תנו תרועה צריך להרוג אותו, בסדר? אני אחד מהאנשים האלה, אבל זה... מנהג ישראל דינו, כן. אבל בכל מקרה, עדיין שרים, חוגגים יום הולדת למישהו בן 70 או 80, כמו שחגגו לילד. זאת אומרת שהמונח יום הולדת, לא התבגרנו ביחס אליו, ונשארנו ברמה של, ברמה הילדותית. אותו הדבר, רבותיי, פורים, אז תחפושות, ליצנות, ואנחנו מכירים את זה שלפעמים גם ב... תיכונים ובישיבות התיכוניות ובאולפנות, לפעמים זה גם מידרדר לביזוי מחנכים ודברים כאלה, או סתם ליצנות. רבותיי, פורים זה חג רציני מאוד. זה חג רציני מאוד. אם רוצים לעשות יום ליצנות, לא ליצנות אסורה, אלא ליצנות מותרת, שיעשו יום של ליצנות ושטויות. אבל כמו שיום הכיפורים הפך במקומות מסוימים לחג האופניים, אחד פעם בעיריית רננה הציעו פתרון לעניין, אז אמרו, אנחנו נעשה יום אחר של אופניים, נסגור את הרחוב, וכל הילדים, באמת זה כיף שאפשר לרכב באחוזה על אופניים. נעשה יום אחר חלופי, אבל את יום כיפור, תשאיר יום כיפור. רוצים לעשות יום של שטויות ושל צחוקים וזה, תעשו, אם מישהו רואה בזה ערך. יום של קרנבל, אבל לא בפורים, לא ביום הקדוש הזה. היחס שלנו באמת יחס רציני, אנחנו משווים את פורים הרבה פעמים ליום יום הכיפורים, ובפורים אנחנו נוהגים להתחפש, מנהג, מישהו הזכיר פה קודם את המשפט, מנהג ישראל דינו, אז גם זה מנהג שצמח מלמטה, ולמה מתחפשים בפורים? כי נכנס יין, יצא סוד, הסוד הוא שכל העולם הוא בעצם תחפושת. העולם, החסידות נהגו לומר, העולם זה מלשון העלם. על מה העולם, את מה העולם מעלים? את הקדוש ברוך הוא, את האלוהות. בעצם כל המציאות היא כולה אלוקית, אבל אתה יכול לחוות את העולם בצורה חומרנית, מנותקת, תלושה מהרוחניות. ובעצם כל הדמויות במגילה מחופשות. מעל לכולם מחופש ריבונו של עולם. אנחנו נסביר את זה עוד מעט. רק נגיד שמבחינת מעגל השנה זה מאוד מעניין. פורים זה בעצם סוף השנה היהודית. כי ראש השנה היהודית, תלוי איך סופרים, יש כאלה שמדברים על ראש השנה, אבל בפשטות זה פסח. אז יוצא שפורים זה בעצם סוף השנה. אז אנחנו מתחילים את השנה היהודית בפסח. מה מאפיין את פסח? שההתגלות האלוקית היא מצד אחד חד משמעית, אבל היא גם... שידוד העולם, זה ניסים ונפלאות ושבירת הטבע, הריסת הטבע. הקדוש ברוך הוא מודיע, אני פה מנהל את העולם, מזיז הצידה את הים, מזיז הצידה את כוחות הטבע, והוא עכשיו מופיע. אז מצד אחד זה מאוד עוצמתי, אבל מצד שני זה עוד לא חושף את האלוקות שטבועה בטבע עצמו. ואז אתה עובר את כל מעגל השנה, מתקדם מחג לחג, עד שאתה מגיע לפורים, שמבחינה מסוימת זה השיא. למה? כי אז אתה רואה את האלוקות שהיא מלובשת בתוך המציאות עצמה. לא שהקדוש ברוך הוא בתפקיד האומן האורח במציאות, אלא שהמציאות עצמה, כוחות הטבע, גדגולי ההיסטוריה, סיבוכי הפוליטיקה, נכלי הפוליטיקה כתוב בספר אורות, כל הבלגן הזה הוא בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מוביל את המציאות באמצעות השגחתו המופלאה. מה הזווית הפסיכולוגית שלנו לעניין הזה? דיברנו על זה בפעמים הקודמות, שבעצם יש רבדים שונים באישיות. יש מקור שהוספתי אגב לאוגדן, אתם לא תראו אותו כי יש לכם את האוגדן המודבס, אבל אני הוספתי אצלי לאוגדן פסקה באורות הקודש על אי ידיעת האופי העצמי.
אי ידיעת האופי העצמי, איפה זה? רגע, זה... באורות הקודש כתוב ככה, הרב קוק אומר, את האופי העצמי אי אפשר לשום אדם לדעת, אפילו של עצמו, קל וחומר של זולתו. אנחנו הרבה פעמים חושבים, אני מכיר את הבן אדם הזה, אני יודע מי הוא על הזולת. אומר לך הרב קוק, גבר, אתה אפילו את עצמך לא מכיר עד הסוף. אתה עדיין לא יודע מה תמון בך. קל וחומר שאתה לא יודע מה תמון בזולת. קל וחומר של זולתו, לא של יחיד, וקל וחומר של אומה. אנחנו הולכים מסביב למרכז הידיעה. אנחנו עסוקים בהשערות ובאומדנות. נדמה לנו שאנחנו יודעים משהו, אנחנו, יש לנו תמונה מסוימת, חלקית, אנחנו מנסים ללמוד מהמעשים הגלויים, שגם אותם אנחנו לא תמיד יודעים, אנחנו מנסים להבין מה יש בפנים, אבל מוכרחים לנו להחליט שידיעתנו בזה תלויה היא על בלימה, והמשפט לאלוהים הוא. יהיו הפתעות בעולם הבא, לא רק ביחס לאנשים אחרים שחשבת שהוא כזה ובסוף מסתבר שהוא אחרת. גם על עצמך אתה לא יודע עד הסוף. גם מי אתה בפנים, לא תמיד אתה יודע. למה אתה מסוגל, למה אתה לא מסוגל, למה יכולת להגיע, למה לא יכולת להגיע. האדם הוא בעצם מעין כתב חידה שאתה הולך ומפענח אותו, כולל אתה עצמך. אז אם אנחנו מדברים על זה, וזה מאוד מתאים למה שדיברנו בפעמים הקודמות, יש את מה שאני משדר לאחרים. אנחנו כולנו בעצם בתחפושת. הרב אלי מופיע בפורים בתור צנחן, ספוילר, כנראה שגם השנה הוא התחפש לצנחן, כמו שהרב דרוקמן התחפש לרב קוק, ואז שואלים את הרב אלי למה הוא התחפש או משהו כזה, ואומר, אתם לא מבינים, אני כל השנה מתחפש, עכשיו אני מי שאני באמת. זה חלק מהרעיון של פורים, שדווקא באמצעות כל החגיגה והשתייה של פורים, שנכנס יין, אמרנו, יצא סוד, שהאמת תצא החוצה. כל השנה אנחנו בתחפושת. אז כל השנה יש את מה שאני משדר לאחרים. זה רמה אחת של מי אני. וזה לא אומר שזה לא אני בכלל, לא שאני משקר לגמרי. כן, אני משדר משהו מתוכי, אבל זה לא תמונה שלמה. איך זה בא לידי ביטוי? שאתה... לא דיברתי על פור... לא ניכנס לפורים איך זה בא לידי ביטוי. עכשיו השאלה איך בא לידי ביטוי שכל השנה יש לך פוזה מסוימת. זה אתה מסכים? יש משהו שאתה רוצה להראות את עצמך באופן מסוים. ולא שאנחנו אומרים שאתה שקרן וזייפן וזה בכלל לא נכון. זה נכון, אבל זה לא כל התמונה, נכון? זה רובד אחד. רובד שני זה מה שאתה בינך לבין עצמך, אתה מכיר מי אתה, את המחשבות שלך, מה שאתה לא בהכרח מראה כלפי חוץ. לפעמים אתה מתבייש, לפעמים זה דברים קצת לא יפים, אולי זה לפעמים דברים מצילים ונשגבים, ואותם אתה לא רוצה לחשוף, אבל זה בינך לבין עצמך. זה רובד שני, נכון? אנחנו למדנו שיש רובד שלישי. רובד שלישי זה מה שאפילו אתה לא יודע על עצמך, שאמרנו שפרויד מצא את זה בתוך התת מודע ובתוך כל הקרחון שנמצא מתחת למים, ואנחנו לא חולקים על זה, אנחנו רק אומרים שיש עוד יותר עמוק. מה יש עוד יותר עמוק? את הנשמה האלוקית, את התשוקה לקרבת אלוקים, את הכיסופים של הנברא אל הבורא. אז אלה רבדים שאפילו אנחנו לא מודעים. אז יוצא שזה מעניין לקלף בכל דמות שמנתחים, להבין איך הדמות הזאת מצטערת כלפי חוץ, מה היא חושבת בינה לבין עצמה, כאילו מה הפער בין זה לבין זה, וברובד השלישי, מה יצא ממנה במגילה שאפילו היא לא ידעה על עצמה הדמות הזאת. ואנחנו נעשה את זה, ניקח דמות. נדמה לי שהדמות הראשונה שיש אצלנו פה זה אסתר, נכון? האמת היא כן היה עוזר לי, מה הייתה לי פה חוברת כדי שאני... הבאתי אחת, תסלחו לי, אז אם יש מצוין. לשבוע, יש עוד חוברות, בעזרת השם נחלק בשבוע הבא. כן. אז תראו, ריכסתי לכם פה פסוקים, בואו ננסה, תגידו לי אתם, מה הדמות שאסתר, מה היא נראית כלפי חוץ, לפי, קודם כל זה שהיא מתחפשת, אצלה זה ממש מפורש, אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, כלומר הוא ממש אמר לה באופן יזום, תשחקי אותה משהו שאת לא, הדבר הכי בסיסי, הזהות שלך, תסתירי את הזהות שלך, מי את, נכון? ואחר כך המלך קורא לה, והיא נושאת חן בעיניו, ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, והיא מתקרבת, ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך על חצי המלכות, והיא נתן לך. אם את הגעת אליי בנסיבות האלה, שניהם יודעים שהיא לא הייתה אמורה לבוא, כי הוא לא קרא לה, אם את הגעת אליי, כנראה שיש לך משהו מאוד מאוד חשוב. האם היא משתפת אותו בסוד? לא, מה היא אומרת? היא אומרת, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. אז היא מסתירה ממנו גם אחר כך מה היא באמת רוצה ממנו.
טוב, בסדר, אז המלך מביא את המן וכל המאומה שם, ואז מגיעים למשתה, והוא כמובן במתח, רוצה כבר לדעת מה קורה ומה עומד מאחורי כל הסיפור הזה. ואז הוא עוד פעם חוזר על זה, מה בקשתך? את חצי המלכות ותיאס, ומה אסתר אומרת? עדי, רגע, מחי, בונה את המתח. ותען אסתר ותאמר, מה איזה המיצה הייתה הבחורה הזו, מדהים. תראו, ותען אסתר ותאמר, שאלתי, ותאמר, שאלתי ובקשתי. באמת, אני עכשיו הולכת להגיד לך, מה אני רוצה? עוד מסיבה. אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. בקיצר, היא מסתירה ממנו כל הזמן, השלב האחרון פה בפרק ז', לענייננו, השלב האחרון זה שהמלך שב, אחרי שהוא כבר היה עצבני, הוא יצא להפסקת סיגריה, כשהוא הבין מה הולך שם, אז הוא חוזר ובדיוק, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה, ויאמר המלך גם לכבוש את המלכה עימי בבית, הדבר יצא בפי המלך, ופני המן חפו. אז בוא נחשוב רגע, מה אסתר, איך היא נראית כלפי חוץ? מה אחשוורוש חושב עליה? מה הציבור חושב עליה? מה היא? מלכה. היא המלכה, מלכה של פרס. היא בעצם לא יודעים מה הזהות שלה, לא יודעים מי היא, מה האינטרסים שלה, האינטרסים של המלכות, עד חצי המלכות ותיאס, ואולי גם כל המסיבות וכל השטויות וכל הזה. בעצם האסתר האמיתית היא בכלל דמות אחרת, באמת, עוד בלי חזל ובלי פרשנות יותר מדי מעמיקה. סתם אפילו בפשט של המגילה. אסתר שבאמת בכלל מעניין אותה דברים אחרים. אז היא כל הזמן משדרת דבר אחד, אבל היא בעצם משהו אחר. אסתר היא גם, תראו, כל המקום הזה הוא מקום מאוד מאוד פרוץ. אתם רואים שכל התהליך של בחירת, זה ממש תחרות ריאליטי של לבחור מלכה, כל זה בסגנון מאוד מאוד פרוץ. ואסתר היא בעצם צנועה שבצנועות. זה אולי מסביר סוד למה חשברוש כל כך נמשך אליה. הרי חשברוש, הרי למה הוא בחר דווקא את אסתר? מה אתם אומרים? אז בפשטות, הייתם יכולים, יפה, אתם כבר נותנים את התשובה העמוקה יותר, בפשטות כי היא היפה מכל הנשים. באמת יש דבר כזה יפה מכל הנשים? יש כל כך הרבה נשים בממלכה, באמת אסתר בלטה הרבה יותר, עזבו את זה שחזל אמרו שהיא הייתה ירק רוקת. היא הייתה ההפך ממנו, והיא הייתה שונה מכל הבנות האחרות. כי כל הבנות האחרות, מה הם רצו יותר מכל דבר? שיבחרו בהם. ומה היא רצתה? שלא יבחרו בה. זאת אומרת, המלך, שהוא רוצה מאוד לכבוש, הוא קולט שאסתר, גם אחרי שהיא כבר לכאורה שלו, היא לא באמת שלו. היא מחזיקה אותו במתח. לא בתור תרגיל, אלא בגלל שהיא באמת לא כל כך, לא כל כך. היא לא רוצה להיות במציאות הזאת. ולכן, הוא כל הזמן ממשיך, הוא ממשיך להיות מעלה את הסקרנות ומעלה את הרצון, הוא רוצה לכבוש, אגב, זה שהוא אומר, גם לכבוש את המלכה עם היא בבית, סימן שהוא בעצמו עסוק במונח הזה של לכבוש את ליבה של המלכה. אז אסתר תמיד נותנת לו את הרגשה, אני לא שלך, כי באמת לא שלו, יש בה גרעין של צניעות וטהרה, שלא משנה באיזה מצב היא נמצאת, יש בה את הצילות הזאת, ואת זה הוא בדיוק רוצה לפצח, ואת זה הוא בדיוק רוצה לכבוש. אסתר, גם, אז אמרנו שיש שלוש רמות. יש רמה אחת, זה מה שאתה כלפי חוץ. כלפי חוץ, אז היא כאילו מלכה פטריוטית פרסייה, ובעצם בפנים היא יהודיה. כלפי חוץ היא בתוך תרבות של פריצות, אבל מבחינה פנימית היא צנועה. אמרנו שיש גם רובד שלישי, מה שאת לא יודעת גם על עצמך. איפה זה בא לידי ביטוי במגילה ביחס לאסתר? כשאסתר התכוונה לא לפעול, היא התכוונה להחריש, היא חשבה שזה לא לעניין. ואז בא מישהו וטלטל אותה. מי טלטל אותה? מרדכי, אם אחרי שתחרישי לעת הזאת, את ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. זאת אומרת, לפעמים אתה צריך מישהו מבחוץ שיזעזע אותך ויזכיר לך מה? מה יזכיר לך? מי אתה באמת? מי אתה באמת? היא הייתה מודגת לפני כן מזה שמרדכי מסתובב ככה, ועכשיו היא פתאום נהיית כל הצד הכלל ישראלי והדאגה לעתיד האומה, שזה היה אצלה גנוז, מה הוא עושה? הוא מוציא את זה מהכוח אל הפועל, הוא מציף את זה. לצורך העניין זה היה הקרחון שמתחת למים, ובעצם מרדכי בתוך התהליך הזה הוא עושה לתהליך של זעזוע. היינו אומרים אפילו מין פסיכואנליזה, מין טיפול כזה שהוא בעצם מציף את הדבר הזה ומזכיר לה מה העיקר ומה תפל ומעורר אצלה את אותו דבר שהיה שם, אבל הוא היה קצת חבוי.
הוא היה חבוי, ומרדכי מוציא את זה מהכוח אל הפועל מתוך המעמקים. אז זה לגבי הדמות של אסתר, מצוין. בוא נראה קצת, ננסה לפצח קצת את הדמות של אחשוורוש. מה הוא מנסה להראות ומה הוא באמת. אז בוא נקרא קצת את הפסוקים הראשונים. ואי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, טוב, זה אנחנו יודעים. ואז קודם כל פרטייה רצינית פה, נכון? זה איש של מסיבות. המגילה נפתחת בשתי מסיבות ענק, ולא מסיבה של יום יומיים, כן? זאת מסיבה פה של, של 80 ומעט יום, והוא רוצה להראות דברים. פה זה ממש כתוב, בהראותו את עושר כבוד מלכותו. אז הוא רוצה להראות כמה הוא עשיר, רוצה לנפנף, הוא רוצה שכולם ידברו עליו, הוא רוצה ש... מה? הוא רוצה להראות שהוא מסודר, יעני. מה זאת אומרת מסודר? אתה לא מתכוון שהחדר שלו מסודר. מה אתה מתכוון מסודר? אתה צודק, אבל... שהכל מדויק כזה. כן. אז הייתי מגדיר את זה, אולי מה שאתה קורא מסודר, האם היית מסכים שהוא בעצם רוצה להראות שהוא מלך, שהוא שולט, שהוא שולט במה שקורה, שהוא מגדיר מתי המסיבה מתחילה, מתי המסיבה נגמרת, ושהוא בעצם שולט, הוא רוצה להראות את העוצמה, את העוצמה עד כמה הוא שולט. זה נראה לי הנקודה אצלו. ואחר כך הוא שולח ספרים, זה בדילוק הפסוקים. אני רוצה לקחתי פסוקי מפתח, אני בונה על זה שאתם מכירים את הסיפור של המגילה ויודעים לקשר כל פסוק למה הוא, אבל כאשר הוא צריך, יש לו בעיות עם ושתי, אז הוא לא מסתפק בפתרון הבעיה בתוך המשפחה שלו, הממלכה שלו, אלא הוא שולח עכשיו לכולם חוקים חדשים אל כל מדינה ומדינה ככתבה, אל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו, הוא מדבר כלשון עמו. עוד פעם אנחנו רואים פה נקודה הזאת של השליטה, והצורך גם לנפנף בזה, להראות לכולם, ושכולם גם יעשו ככה. אז זה נראה לי הנקודה אצלו. הוא רוצה להראות שלטון. אחר כך הוא צריך להתחתן. אז אתם יודעים, יש כל מיני דרכים למצוא בת זוג. הדרך פה היא דרך מעניינת. אגב, של מי הייתה היוזמה? היוזמה הייתה של הנערים, הנערים הצעירים. נכון, הם הציעו את זה. רק חבר'ה צעירים עם כל היצר הרע של צעירים יעלו על דעתם רעיון כזה לקבץ כל נערה בתולת טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים. זה מין מילואים, גיוס צו 8 לכל הנשים. כולם, המשרתים הצעירים שלו, זה כתוב שזה הנערים שיזמו את זה. אז כן, נערי המלך ומשרתיו. אני שם לב שמדובר פה על נערים, זה חבר'ה צעירים. הרעיון הזה, אפילו בתור דמיון, עוד לממש את זה, של לקבץ את כל הבנות וכולם עכשיו יהיו פה לפנינו, ותהליך של כל כך הרבה חודשים, וממש משקיעים בזה בלי סוף, אז גם כן רואים פה את הנקודה של השליטה. עוד מעט נעבור על שאר הפסוקים, ואני כבר רוצה להגיד את הפיצוח של הדמות. כשבנם כל הזמן רוצה להראות שהוא כל כך שולט, יש חשש שבעצם... זה ההפך הגמור מן המציאות, שהוא לא שולט בכלל, אלא הוא נשלט. אני רוצה להראות לכם, כאן המקום אגב לומר, שלא מעט מהדברים שאנחנו לומדים פה, אנחנו לוקחים את זה לכיוון מסוים, אבל הרבה מזה בנוי על שיחה מאוד יפה שיש בספר טל חרמון, ספר מומלץ של הרב אבינר, בעריכת הרב אהרון קליינשפיז, שיש על פרשת שבוע ועל חגים, אז שם יש שיחה מאוד יפה על פורים, הרבה מהדברים מתבססים על מה שכתוב שם. בכל מקרה, אז אחשוורוש, אין שום דבר שהוא יוזם מעצמו. כל הרעיונות שלו, כל הדברים האלה שהוא מוביל, והוא שולט, והוא זה שמחליט, כולם ללא יוצא מן הכלל, זה מישהו אחר אמר לו לעשות. בעצם הבן אדם לא שולט בכלל. משחקים בו כל מיני בעלי אינטרסים בממלכה, מתאים אותו פעם לכאן ופעם לכאן. יש לנו דימוי מאוד מאוד טוב היום בעולם, של מישהו שבאמת, עוד לי הוא באמת מזכיר את אחשוורוש, אמרתי את זה כבר לפני שנה או שנתיים, כשהוא הפציע על במת הפוליטיקה העולמית, אבל מכיוון שאנחנו בשידור, אני לא אגיד במי מדובר. הוא נראה כמו טראמפ. עכשיו, זאת אומרת, זה בן אדם, לא, באמת, זה בן אדם שהוא כן חכם, אבל לא חכם
אבל לפעמים נראה לא חכם, זה מאוד דומה לדמות של אחשוורוש. תשים לב, כל הזמן אנשים מסביבו, פעם הוא אומר ככה ופעם הוא אומר ככה, וכל פעם זה נראה מאוד החלטי ומאוד שולט, ובעצם אתה קולט שזה לא בדיוק ככה, ואז השאלה מי האחרון שדיבר איתו, ומי היה שם בסביבה, וזה מאוד מאוד חשוב מי לוחש באוזן, ואם אתה לוחש באוזן הזאת, אתה צריך לוודא שאין מישהו אחר שלוחש באוזן השנייה וכו', ובסוף הוא עושה דברים נחרצים. וחלק מהם דברים חשובים וטובים, הנה תראו מה הוא עושה פה את המהלך בירושלים, אני רק אומר, לא יודע, לי זה מזכיר, אבל עזבו, בואו נחזור, עזבו אותו, נחזור לאחשוורוש המקורי. לא, כי אחשוורוש בסופו דבר סלל את הדרך לבניין בית המקדש, נכון? אבל ירושלים, הדרך לירושלים נסללה בזכות אחשוורוש, אבל הייתה שם מאומה לא קטנה בדרך. ואגב, לאחשוורוש היו נכדים יהודים. אתם יודעים. מה, הוא התחתן עם אסתר? לא חשוב, טוב. נעצור בזה את הדיון. ראיתם איך אני טוב בלא לגלות בסוף את ה... אז... גם בגימטריה, דרך אגב. טראמפ זה יוצא אחשוורוש. בכל מקרה, זה סוג הדברים שהוא מסוגל להגיד ונמשיך הלאה בנאום ו... אז מה אם זה לא נכון? אז בוא נראה, כל מהלך שאחשוורוש עושה במגילה, תגידו לי אתם מי יוזם. קודם כל, אשתו, אתם מכירים את השיר הזה של משינה? אתם מכירים אותו? בלדה לסוכן כפול? איך זה הולך? ואשתו אמרה, לא, יוסף, לא? תשנה את הגישה, הוא אמר לה, תהי בשקט והחליף את האישה, איזה גבר, נכון? החלום האולטומי, האישה אמרה לך משהו, וואלה, מחליפים את האישה, חופשי, למה לא? הוא בכלל הורג את אשתו, יש מחלוקת בחזל, באמת הרג אותה, לא הרג אותה. אז הוא נראה, מה זה, זה גבר עושה מה בראש לו, אשתו עושה בעיות, בום, אין, גומר אותה, מסלק אותה, הורג אותה. מי הציע לו לעשות את הדבר הזה? בניגוד אגב לאינטרסים האמיתיים שלו, כי זה דבר טיפשי מאוד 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 לעשות, מעבר לזה שזה מרושע, זה גם דבר טיפשי, אבל זה בעצם המן והסריסים, הם אלה שהציעו את זה, זה לא באמת יוזמה שלו. ואחר כך שהוא מקבץ את כל, את כל הנשים, מי יזם את זה אמרנו? נערי המלך הוא משרתיו. ועוד פעם אני מדגיש את הנושא הזה של נערים. יש פסוק, אילך ארץ, אילך הכוונה היא אוי לך ארץ, שמלכך נער. אוי ואבוי כאשר המלך עושה את מעיצה של הנערים. איזה מלך ישראל שמע בכל הנערים וזה הוביל לפילוג המדינה? נכון, זה היה רחבעם. היה לו רחבעם. הוא שמע לצעת הצעירים, כן, תגיעו לצבא, תבינו, אסור להקשיב לצעירים. כמו שנאמר, מתי צעירים יעלוזו? לא, באמת, זאת אומרת, זה לא טוב שמנהלים את הדברים בלי המתינות ושיקול הדעת שיש דווקא לאנשים המבוגרים. כדאי להקשיב גם מה שיש לצעירים להגיד, אבל לא לנהל את המדינה בשיקולים של צעירות, וזה מה שהוא בעצם עושה. זה מראה על חוסר שליטה. אחר כך יש את הגזרה על כל היהודים, נכון, הוא גוזר להשמיד את כל היהודים. אבל מי עומד מאחורי הדבר הזה? המן. אז, וזה גם כן משהו שלא באינטרס של המלך. זה אף פעם לא באינטרס של המלכות להשמיד את כל היהודים. עוד פעם, אני מתעלם כרגע מהרשעות הנוראה שיש בזה. נדבר עכשיו בשיקולי עלות תועלת. אתם יודעים שאפשר ללמוד בהיסטוריה, ממש לעשות מחקר ולהראות הרבה פעמים העלייה וההצלחה של מדינות, זה היה בזכות זה שהיא טיפחה את האוכלוסייה היהודית, שהם היו אנשים שבדרך כלל עזרו ותרמו לממלכה. וברגע שבו הם גירשו את האוכלוסייה היהודית, הרבה פעמים הממלכה הזאת ירדה מאוד. מי הדוגמה הכי טובה לזה בהיסטוריה? ספרד, ספרד. אירופה גם במידה רבה. ספרד עלתה? נאפולי? זה לא איטליה? אני מכיר, לכן אני שואל מה... אנחנו בספרד. חבר'ה, ספרד נפלה, היא הייתה המדינה הכי חשובה בעולם, והיא הפכה להיות מדינה, פקקת מדינה. זה שזה לקח קצת זמן, אתה יכול להתווכח, לא, אפשר להתווכח אם זה קשור לגירוש או לא. אני רק אומר, בראייה רחבה, אני חושב שאפשר לראות את הדבר הזה. ארצות הברית בוודאי מדינה שעלתה מאוד, בזכות זה שהייתה את ההגירה היהודית, ו... הרבה יהודים שהובילו תהליכים בחברה. אז זה יצא גרועה מאוד עבור המלך להשמיד את כל היהודים. ומי שבעצם הוביל את כל הדבר הזה ומשחק בו, זה המן. אבל אחר כך, עוד פעם רואים שהוא גבר גבר. הוא מחסל את ראש הממשלה שלו, את מי שהכי חשוב במלכות, את המן, נכון?
איזה גבר עושה בעיות, בום, הורג את ראש הממשלה, כמו איך קוראים לו, הוא מצפון קוריאה. אה? אולי כאן המקום להגיד, אני מאוד מכבד את קים צ'ון צ'ונג. אתם יודעים, זה בן אדם שנרדם לו, הדוד שלו נרדם לו בזה, אז הוא ירה עליו טיל. אתם לא יודעים? הוא חיסל את הדוד שלו, אם אני לא טועה, בעזרת ירי של טיל, בגלל שהוא נרדם. כן, ניכר. חשבתי על זה שזה יכול להיות טוב פה לשיעורים. תלמיד אחד בתחילת השנה, טיל קטן, כולם יהיו ערניים עד הסוף. שבוש. בכל מקרה, אז... שבוש שאמר שהוא נוטה לעצמו... לא, סתם. בקיצור, אז אני אומר, חברים, המהלך הזה, אז הוא נראה עוד פעם מאוד מאוד אכזר, כרוח, מוציא להורג את הסגן שלו. אבל מי אומר לו לעשות את זה? זה פרק זין פה. ויאמר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם מן העץ וכו'. ויאמר המלך, תלו עליו. תראו כמה רמזים הוא צריך לרמוז לבן אדם הזה. יש מחלוקת בחז"ל אם הוא היה רשע, מה הוא היה יותר, רשע או טיפש. ובסוף אומרים ששתי השיטות נכונות. אבל... לא, תראו איזה בן אדם דביל, תראו כמה צריך חרבונה להגיד לו. ויאמר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם מן העץ, אשר עשה המן, למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן, גבוה, 50 אמה, הוא צריך להוסיף עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט, עד שבסוף הוא גורם לזה שהמלך כאילו מאליו אומר, ויאמר המלך, תלו עליו. אבל בעצם זה חרבונה מכניס לו את המחשבה הזאת ומוליך אותו לשם. אחר כך, זה לא מה שאני טוען, אני רק טוען שהיוזמה לא באה אף פעם ממנו. אין שום דבר משמעותי שהוא עושה מאליו, מעצמו. תמיד זה אנשים אחרים שאומרים לו. רק אמרתי שגם חרבונה יש פה עריכות לשון, ככה שהוא צריך להסביר לו בעריכות מה עליו לעשות. אחר כך, על זה ממש? כן. יכול להיות שקראו, אוקיי, אתה אומר שיכול להיות שקראו דברים אחרים, ודווקא חשברוש היה איש מאוד אינטליגנטי, היה עסוק בסוגיות אחרות, ורק בסוגיות שנדונות במגילה, רק שם בעצם זה. בסדר, יכול להיות. אבל מצד שני, אנחנו יכולים לדון, אין הדיין, אנחנו דנים לפי מה שאנחנו יודעים. מה שאנחנו יודעים זה רק הסיפור במגילה. לפחות במגילה, איך שזה מסופר, אנחנו רואים שכל הדברים המשמעותיים האלה, לא נעשים על ידו, ודברים אחרים יכול להיות. אחר כך יש את ה... עכשיו גם כן, תראו את זה, אני לא רוצה להגיד דביל, אבל תראו, מה הבעיה שאסתר מעלה? שהולכים להשמיד את כל העם שלה. מה הפתרון של החשברוש? הורג את המן, וזהו, נרגע. אבל איך פתרת פה את הבעיה? איך פתרת את הבעיה? זה לא עשית שום דבר. הדבר מתבקש, אתה גם תבטל, את הגזרה. וגם הדבר הזה צריכים להגיד לו. זה בפרק ח', פסוק ה', לא הבאתי את זה לפניכם. הבאתי לפניכם? כן. בעמוד הבא, פרק ח', פסוק ה'. ותומר, אם על המלך טוב, אם הצד גם, תראו, כל פעם צריך להעריך איתו. אם על המלך טוב, אם הצד יחן לפניו, וקשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו, ייכתב, רק פרט קטן, אם אתה יכול גם לבטל את השואה פה שמתוכננת, ייכתב להשיב את הספרים, מחשב את המן בנמדתה הגגי, אשר כתב לאבד את כל היהודים, אשר... נכון, הוא בכלל שכח מה כל הסיפור פה. כן, נכון, אבל אפילו מעניין אותו אסתר, צריך לעניין אותו מה שמעניין אותה, הוא לא יוזם שום דבר, הוא לא מבין שום דבר מעצמו, כל דבר צריך להגיד לו, הוא לא שולט. זה פשוט טיפוס שהתגלגל למלוכה ואין לו מושג, אין לו מושג. לא נחזור על ה... טוב, בקיצור, אז בסדר. אחר כך, אולי הדוגמה המייצגת ביותר, זה זה שהחשברוש, וזה כבר רואים את זה בפרק הראשון, שהוא רוצה לעשות כרצון איש ואיש. רבותיי, לעשות כרצון איש ואיש, זה מה שנקרא פופולריות זולה. זה מה שאתה רוצה להיות, אתה רוצה לקבל דירוג גבוה בסקרים, רוצה מה שנקרא להיטיב עם העם, לייקים, כן, כל הזה. רבותיי, מלך, כל הרעיון של מלך, זה, הוא צריך להבין שהמשאבים הם מוגבלים, ככה זה בכלכלה, ככה זה בזמן, המשאבים הם מוגבלים, ואתה צריך לעשות היררכיה, סדר עדיפויות, להגיד זה יותר חשוב, זה פחות חשוב, בזה אנחנו משקיעים, ועל זה אנחנו מבטרים. כל הרעיון של ניהול, זה, הייתי אומר, מנהל מוגדר,
לא פחות ממה שהוא מוגדר על פי מה שהוא כן רוצה לעשות, זה על, על ידי היכולת להגיד על מה הוא גם מוכן לוותר. אם אתה לא מוכן לוותר על משהו, אז אתה בעצם לא תוכל לקדם את מה שאתה כן רוצה. זה להכריע בסדר עדיפויות. בקיצור, אי אפשר לרצות את כולם. עצם השאיפה לרצות את כולם היא לא, לא שאיפה נכונה. בוודאי שאתה רוצה שתהיה לך תמיכה ציבורית ושהציבור יבין את מה שאתה עושה, אבל לעשות כרצון איש ואיש זה בדיוק ההפך מלהיות מלך. מלך זה לא, לא לנסות לרצות את כולם. בכלל יש אצלו ערבוביה מוחלטת בין ההחלטות הציבוריות לבין ההחלטות האישיות. הוא מוכן, יש לו מדיניות, ואת כל המדיניות שלו היא נקבעת לפי אינטריגות אישיות. אוקיי? גם ההחלטה להשמיד עם שלם, זה נקבע לפי היחסים שלו עם המן, אבל גם ההחלטה שלו לחזור בה מכל זה, כבר, כבר אתה הולך על השמדה, אז אולי אתה מאמין בזה? לא. אז זה גם בגלל אינטריגות אישיות. ואני חושב שלכן אסתר, אם אנחנו חוזרים אליה, היא משחקת איתו, היא בונה את המתח. למה היא מזמינה את המן למשתה? למה היא באמת לא אמרה לו מהתחלה מה היא רוצה? בגלל שהיא יודעת שכדי להזיז את החשברוש, זה לא עובר בכלל דרך האינטרס הממלכתי. היה אפשר להסביר לו, תשמע, זה סתם עלילה, ומה פתאום להשמיד עם שלם, זה גם רשעות, וזה גם לא יועיל לך. הרי המן אמר לו, לא שווה למלך לקיים אותם. אז היא הייתה מסבירה לו את ההפך. היא מבינה שאצלו זה לא עובר דרך השכל. היא צריכה לגרום לו לאיזשהו אירוע אישי שקשור לסביבה המיידית שלו, רק זה יכול לשנות אצלו מדיניות. יש בכל זאת דבר אחד חכם שהוא עושה, כי חוכמת רחוב, האנשים האלה שהם לא טיפשים גמורים, אולי הוא טיפש במדיניות, אולי הוא לא מבין, אולי הוא מבלבל את המוח הרבה, אבל יש להם, בכל זאת, איך הם האנשים האלה מגיעים לשלטון, איך הם מגיעים לעמדות שליטה, יש להם מה שנקרא חוכמת רחוב, יש דברים שהם כן מבינים, בזה הם הרבה פעמים מאוד מאוד פיקחים, אוקיי? ולקרוא מה הציבור עכשיו, על מה ללכת, מה יעיר את האנשים, הרבה פעמים זה הסוג הזה של הפוליטיקאים, יש להם חוכמה שלפעמים ליועצים שלהם אין, והם עושים את הדבר הנכון. אז זו כן דוגמה שיש אצל החשברוש, וזה מבחן ההשלכה הראשון המתועד בהיסטוריה, וזה ממש מונח פסיכולוגיה, בפסיכולוגיה שאני רוצה טיפה להסביר. מה זה נקרא מבחן השלכה? אנחנו רוצים לעשות חמש דברים שאתם תעברו בחיים, בין אם בצבא, בין אם במקום העבודה, אז אני עכשיו נגלה לכם את הסודות המקצועיים, בתקווה שעד שתגיעו למבחן תשכחו את זה, וככה המבחן יהיה בעל תוקף ולא רק בעל מיימנות. מה זה נקרא מבחן השלכה? אנחנו רוצים לדעת מי אתה, מה הסיפור שלך. אנחנו בעצם רוצים לעקוף, אמרנו שאם נשאל אותך ישירות, אז אתה לא תספר את האמת, כי יש לך, לא כי אתה שקרן, אלא כי אתה מן הסתם רוצה להציג את עצמך באור מסוים. אתה אפילו לא מודע לזה, אבל אתה ככה מציג את עצמך. אז אנחנו רוצים לעקוף את זה ולהבין מי אתה באמת, האם אנחנו רוצים שתהיה קצין, או אנחנו רוצים שתהיה בעבודה הזאת, או לא יודע מה. לכן, מה עושים? מציגים לפני האדם גירוי רב משמעי, משהו ניטרלי. ואז אתה בתור הנבחן, אתה צריך להציע לזה פירוש. והנחה היא שמכיוון שהאדם הוא תמיד לא יוצא באמת אף פעם מעצמו, הפירוש שאתה תפרש ישקף משהו, הוא יספר משהו עליך, אוקיי? אני אתן, כן, בוודאי שאני אתן דוגמה. אחד מהם זה מבחן רורשך. מבחן רורשך היה אחד רורשך שעלה לגדולה ועד היום מזכירים את שמו ועשה גם הרבה כסף, אני מקווה. באמצעות מה הוא עשה? הוא פשוט שפך דיו ו... זאת שהדיו הוא יהיה סימטרי. ואז אתה מקבל מה שנקרא קשקוש בלבוש, משהו שהוא לא היה מתוכנן, אף אחד לא עשה את זה עם מכחול, זה פשוט קשקוש, אבל סימטרי. ואז מבקשים מהנבחן, בוא תספר לי מה אתה רואה פה. עכשיו, מכיוון שאין מה לראות, זה שאתה ממציא משהו מסוים, אתה ממציא משהו שהוא כנראה מעיד על מה שיש לך בתוך נפשך. אוקיי? למשל, אם בן אדם כל הזמן רואה, אני רואה פה בחורה, אני רואה פה יש מישהי, פה אני רואה זוג או משהו כזה, אין שם זוג ואין שם בחורה. למה אתה רואה את זה? מה יש לך בראש? סימן שיש לך ראש מוכוון, מוכוון לפירי הרבייה. ואם אתה רואה שכמובן זה פירושים, אני מביא עכשיו דוגמאות זולות, זה יותר עמוק ממה שאני אומר, אבל אם אתה כל הזמן אומר, פה אני רואה נקניקיה ופה אני רואה המבורגר, כנראה שאתה רעב או כנראה שאתה טיפוס זללן באופן כללי. שוב, הפירוש הוא יותר מתוחכם, זה מתייחס גם לצבעים, לרקע וצורה וכל מיני דברים. הפענוח של זה זה משהו רציני, אבל זה נקרא מבחן רורשך. מה ש...
לא פחות מעניין, אולי יותר מעניין, זה מבחן TAT, זה נקרא בעברית מבחן הדפסת נושא. זאת אומרת, מביאים לך ציור, אחד המפורסמים למשל, אם נצייר עץ, כן, אני אתן לך טיפ, אוקיי, למשל, יש את התמונה המפורסמת של ילד אחד, שיושב קצת עם הראש למטה, ספק עצוב, ספק מאוהר, יש לפניו כינור, לידו יש חלון פתוח, זהו, עכשיו אומרים לך, תכתוב סיפור על הילד הזה. מה שאתה לא יודע, זה שבעצם אתה כותב סיפור על מי? על עצמך. אם היום אומרים לך, תכתוב סיפור על עצמך, אתה כמובן תספר את זה, אתם מכירים, אתה תספר את זה בצורה מאוד יפה, ואז מבקשים ממך, תגיד מה החסרונות שלך, ואז אתה מסביר, כן, החסרונות שלי זה שאני לא יודע מתי להפסיק לפעמים להשקיע, ואני מצפה שכולם יהיו כמוני, ואני צריך להבין שלאנשים יש גם חולשות, כן, את החסרונות האלה. אז, אבל כשאתה כותב על מישהו אחר, פתאום אתה כותב על הילד הזה שהוא מאוד מאוהר, בגלל שהוא, ההורים שלו מכריחים אותו ללמוד לנגן בכינור, והוא שונא את הכינור, אבל מצד שני ההורים שלו ופה וש... זה מראה שיש לך איזשהו סיפור כרגע בחיים, קצת לא פתור מול ההורים שלך. אתה לא מודע לזה, אבל זה בעצם המידע שאתה מעביר. אם אתם רוצים, אם אתם מאוד לא רוצים, נגיד, לצאת לקצינים, והמגד לוחץ עליכם שתצאו, אז אין בעיה, תגידו למה, ואם לא, אז הוא ישים אתכם במפקדה, לפעמים יש לחץ לא הולם, לחץ פיזי מתון, אז תגידו, אין בעיה, אני אלך לקצינים, ואז כשתגיע לשלב הזה של המבחן, פשוט אתה כותב, הילד הזה הוא ליד החלון, בגלל שהוא החליט לשים קץ, זהו, נגמר לו, ועכשיו הוא מכין פה את הפתק האחרון, והוא מתכוון להטמין אותו בתוך הכינור, ולהסביר למה הוא החליט זה, והוא עומד לקפ... זהו, אז, ואז אתה חוזר לגדוד, הכל בסדר, המגד לא יכול לבוא אליך בטענות, כמובן שזה מצביע נטייה אובדנית. אז הרעיון הוא ש... ויש מלא דברים כאלה. יש מלא דברים כאלה. אומרים לך להשלים משפט, והמשפט הוא משפט עמום. יכולת להשלים אותו בכל אופן. למה השלמת אותו דווקא באופן שבו אתה משלים? זה בעצם מספר על מה יש לך בראש. אם אתם שהספקתם לשכוח, אנחנו לומדים פה מגילת אסתר ולא מבחנים פסיכולוגיים. מה... אגב, ביקשתם טיפ? אני אתן טיפ שהוא לא פוגע באתיקה של המקצוע. הטיפ הוא לא לשקר. זאת אומרת, לעשות את המבחנים האלה, פשוט בלי לנסות לחשוב מה הם מנסים לכתוב טבעי. שוב, אולי לא, אתה לא צריך כל מחשבה בצורה קיצונית, בהגזמה, אבל באופן כללי, תעשה את מה שביקשו ממך. יש למשל שאלון 500, אז שואלים אותך 500 שאלות, ואז אתה מנסה, יש 500 גם. אז אתה עונה כל מיני תשובות. תדעו לכם שבכל המבחנים האלה יש גם סולם שקר, שככה עולים על מישהו שהוא משקר, כי הרעיון הוא שיש אשכול של שאלות, שזה בעצם אותה שאלה בכל מיני גרסאות. ואם אתה פעם אחת עונה ככה ופעם אחת עונה ככה, אז יש דרך, הסטטיסטיקה מראה שאתה משקר על נושא מסוים, שאתה לא סיפרת את האמת. אמרתי, אז יש 300, יש כל מיני. בקיצר, אז פשוט אל תשקרו וזהו, עצה טובה לחיים. כיוון שיש לך הרבה משימות, וכיוון שאתה לא עושה את זה מחר, אני מאמין שזה יעבוד. יש לזה, כמו שאמרתי, יש לזה הרבה, עושים הרבה מבחנים מסוגים שונים, ולא תוכל, אבל באופן כללי, ככה המבחנים האלה עובדים. למה אני אספר לכם את זה, רבותיי? איפה מבחן ההשלכה, איפה מבחן ההשלכה במגילה שלנו? אה? אני טוען אבל שהחשוורוש עורך מבחן השלכה. למי עורך מבחן השלכה? מה, לא הבאתי לכם את זה פה? בלילה הוא נדדה שנת המלך, נכון מאוד. אבל לא הבאתי את זה פה. מצוין. אבל הייתי צריך להביא לכם גם את ההמשך. מה הוא אומר לאמן? הוא אומר, תשמע, יש מישהו שאני רוצה מאוד מאוד להיטיב לו. מה אתה מציע שאני אעשה לו? למי הוא התכוון? למרדכי. אבל בעצם זה מבחן השלכה, כי מה החשברוש חושב, מה המן חושב בראש שלו? זה אפילו כתוב בפירוש במגילה. ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות טוב יותר ממני? ואז הוא בעצם מבקש עבור אותו אדם אחר את מה שהוא בעצם רוצה.
ואם הייתי מציע פירוש פסיכואנליטי למגילת אסתר, הייתי אומר, ויומר המן בליבו, זה אפילו לא היה במודע שלו. המן אפילו לא ידע שזה מה שהוא חושב, זה בתת מודע שלו. הוא בעצם מתכוון לענות על מישהו אחר, ואז הוא מבקש דברים מאוד מאוד לא הגיוניים. אם כל אחד מאיתנו, המלך היה אומר לנו, תבחר מה שאתה רוצה, תבחר מה שאתה רוצה, אז מה היינו מבקשים? היינו מבקשים פטור ממיסים, היינו מבקשים כסף, אולי היינו מבקשים איזה אי יווני, אולי לא יודע, לא חשוב. היינו מבקשים עטבות חומריות ממשיות. אבל מה המן מבקש? הוא מבקש דברים מוזרים ביותר. חשבתם על זה פעם? הוא מבקש את לבוש שלבש המלך, וסוס שרוכב עליו המלך, ובעצם מה חשברוש ברגע הזה קולט, שזה נקודת התפנית במגילה, מה הוא קולט? שהמן רוצה להיות המלך. המן הוא נוכל. המן הוא בעצם חותר תחתיו. העוזר הנאמן הוא בעצם חותר לרשת אותו ולהיות המלך. ופה החשברוש היה מאוד חכם. ואז מה הוא אומר להמן? זו נקודת התפנית. מי מבינה את זה גם כן? אסתר, כי מה היא בעצם גורמת כשהיא מזמינה, אני רוצה להזמין אותך, תאו לעצמכם שמישהי תזמין אתכם יום אחד למפגש מאוד מאוד אינטימי, רק אתה וגם תביא את החבר שלך, את החברותה שלך. מה, זה קצת פוגע באינטימיות, נכון? היא מבקשת, תבוא אליי למסיבה מיוחדת ותביא גם את המן. ואז הוא שם יושב וכל זה, היא בעצם בונה חשד. כי, ואז היא מבקשת עוד פעם, תבוא מחר עם המן. למה היא בכלל צריכה שם את המן? כדי לגרום למלך לקנה. ואז בדיוק כשהוא חוזר מהפסקת הסיגריה, מה הוא רואה? הוא רואה את המן, מתחנן לנפשו. אבל מה הוא רואה בעיניים שלו? משהו אחר לגמרי. אני בטוח שהסיטואציה הזאת הייתה סיטואציה מאוד לא רומנטית. אבל כיוון שהחשברוש כבר עדוף במחשבה שהמן רוצה את המלכות שלו ורוצה לרדוף אותו ורוצה כנראה, מיד הוא מסיק, הוא גם רוצה לכבוש את המלכה עם מי בבית. ולא התפלא עם אסתר, באיזושהי דרך גם תמרנה את הסיטואציה שזה יראה בצורה כזאת, משכה אותו לאזור הזה של המיטה ולכל הדימויים שקשורים לזה, כדי להפיל את זאת אומרת, היא מבינה שהדרך לגרום לחשברוש לשנות את המדיניות שלו לגבי החיים והמוות של מיליוני אנשים, זה בכלל לא קשור למיליוני אנשים. זה קשור למשהו שהוא ברמה של מריבה בדיסקוטק על בחורה. זה מישהי שיודעת ליצור את הקינה הזאת, לבנות אותה ולגרום, כי יודעת שזה מה שיפעיל את החשברוש, והיא צדקה ב-100%. אז זה מעניין. מי הדמות הבאה שיש לנו? יש לנו את המן. או, הנה עוד גיבור גדול. המן משחק אותה גיבור, בוא נע, מעצבן אותו בן אדם, אין בעיה, אני משמיד את כל העם שלו. מה זה שורף לו את הבית? שורף את כל העם שלו, בכל מדינות המלך. מישהו בפורטוגל לא שמע אף פעם את השם של מרדכי, גם אותו אנחנו נשמיד ואת המשפחה שלו ואת הילדים ואת כולם. למה? כי איזה גבר? זה גבר אמיתי, רשע, אבל גבר, לא? אם הוא כזה גבר, אז למה הוא עושה, למה הוא מפיל פור רוע גורל? תחליט, הגבר אמיתי, תחליט על תאריך. תחליט על תאריך שישעת בעצמך תיזום. הרי מה יצא לו בהגרלה? יצא לו התאריך של כמעט עוד שנה, התאריך הכי גרוע שיכול להיות, בעוד הרבה זמן. למה הוא מפיל פור רוע גורל? הוא לא בטוח בעצמו, הוא בעצם רוצה להסתתר מאחורי כוחות חיצוניים, שהקוביות יקבעו, שהזה יקבע. אין לו באמת אומץ, הוא פחדן גדול. בכלל, תחסל את מרדכי, תעשה משהו, לא, הוא לא עושה את זה. הוא מדבר על זה, הוא מתכוון לזה, אבל וירא המן כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, וימלא המן חמה. אז הוא מתעצבן, אבל הוא לא עושה מעשה. הוא מדבר, הוא מתכנן, הוא יוזם, בסופו של דבר, המן לא הצליח לעשות שום דבר. אז הוא משחק אותה גיבור, אבל הוא לא, והוא גאוותן. הוא גאוותן כל כך, שתראו, לאורך המגילה, בשלב מסוים, עד פרק מסוים, פרק ו' אם אני לא טועה, הולך לו די טוב, הוא הולך וצובר כוח וכל זה, אבל משלב מסוים הוא מתחיל ליפול נפילה אחרי נפילה אחרי נפילה. זה השלב שבו, בכל השלבים האלה הוא יכול היה לעצור, ובעצם למשוך את ההשקעה שלו, לחתוך את ההפסדים, אבל הוא לא עושה את זה. למה? כי הוא גאוותן. הוא לא קשוב למציאות. הוא לא קשוב למה שקורה. הוא מצפה לקבל תמיכה מהסביבה שלו. ולכן הוא צריך לקבל חיזוקים מהסביבה. ולכן הוא מכנה, סליחה, את זרש אשתו ואת כל אוהביו, פה בוו י' ג' ומספר את כל מה שקרה, וככה. וכולם איתו ונותנים לו תמיכה ורוח גבית, עד השלב שבו מתחילים להיות... איזה מגעילה זרש, באמת. לא, זרש, את דוחה. בגלל שאישה, היא כל הזמן היא הליבה את המן, בטח, כן, תמשיך, היא נתנה לו לכל הרעיונות המרושעים וגם האזויים שלו. עד השלב שבו הוא התחיל ליפול, ואז היא אומרת,
ותראו מה היא אומרת, וזר יש אשתו, והחכמים וזר יש אשתו אומרים לו, אם מזר היהודי מרדכי אשר חילות על לנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפולתי פה לפניו, תודה רבה לתמיכה. עכשיו את אומרת, היא ידעה שמוד, מה, פתאום עכשיו היא גילתה שמרדכי מזר היהודי, היא ידעה את זה טוב מאוד, אבל עכשיו היא בעצם מתחילה ליצור את הבידול ממנו, היא קולטת שהוא הולך להתרסק, אז היא בעצם מסתלקת משם. בכל מקרה, אני אומר, אבל באיזה שלב הם אמרו לו? אמרו לו את זה בשלב מאוד מאוחר, אבל גם אז הוא לא מקשיב. לפני כן הוא מקיף את עצמו ביסמנים, באנשים שהם כולם מודדים אותו, אבל בסופו של דבר, כשעסק מתחיל להיחלש, הם פותחים עליו ניועדי מדינה. לא, סתם. באמת, אתם יודעים, אני לא שם. בשלב מסוים, כל העוזרים האלה מסביב, שהוא הקיף את עצמו בהם, הם כולם דואגים ככה ליצור את הבידול ואת ההתרחקות, והאמן מתרסק לבדו, עם הילדים ועם התומכים האדוקים, כל האנטישמים שלו. יפה מאוד, מרדכי, למה הוא מתחפש? אם היו שואלים פרסים ומוצא, מה יש לך לספר על מרדכי? מה היו יודעים להגיד עליו? הוא מה שנקרא civil servant, יעני פקיד בכיר בשירות המדינה. האיש הזה הוא יושב בשער המלך. יושב בשער המלך זה לא אומר סתם איזה, זה תפקיד, זה דרגה בפוליטיקה. זה בן אדם שבוחש, לוביסט הייתי אומר. שער המלך היה פרלמנט, זה היה, לא יודע, ממש פרלמנט, לא בדיוק דמוקרטיה היה פרס, אבל כן, זה היה מקום של ה... לא כל אחד הסתובב שם. אז הוא יושב בוועדות הכנסת שם, הוא מעורב במה שקורה, הוא מעביר מפה לשם מידע, והוא גם פטריוט גדול. פטריוט, איך אנחנו יודעים שהוא פטריוט? כך הוא לפחות מצטייר בעיני הציבור, בגלל שהוא מציל את המלך, נכון? הוא קולט את בקטן וטרש שמתכננים את ההתנגשות הפוליטית, ואז הוא דואג להעביר את זה, והיא אומרת את זה בשמו של מרדכי, כדי שזה יזקף לזכותו, ואז הם באמת נטלים על העץ, אז הוא בעצם המגן של המלך, האוהד של המלך. אז זה מה שהוא מראה את עצמו כלפי חוץ. אבל מה האמת? שוב, לא אמרתי שהוא לא היה אזרח נאמן וטוב, זה לא סותר, אבל מה באמת האנרגיה הפנימית של מרדכי? מרדכי היהודי, תראו כמה פעמים איך מציגים אותו. איש יהודי, תראו, היה בשושן הבירה, הוא שמו מרדכי בן יאיר. אני רוצה שתספרו איתי כמה פעמים הופיע בפסוק הזה, השורש גולה, גלות, גולה. אשר הוגלה מירושלים, עם הגולה אשר הוגלתה, עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. 4 פעמים, כשזה לא מתבקש, גולה, הוגלתה, הוגלתה. מה בעצם מלמדים אותנו? שמה מרדכי? הוא בתודעה של גלות. ידוע החילוק אצל אחינו בארצות הברית, יש אמריקאי, American Jew, ויש Jewish American. אתם מבינים מה ההבדל? מה אתה קודם כל? אז מרדכי, עוד פעם אמרתי, זה לא חייב להיות סותר, אני לא בא להגיד, יכול להיות שהוא היה בהחלט אזרח נאמן של ממלכת פרס, ובהחלט פעל הרבה עבור אנשי המדינה, והוא היה נאמן לאחשוורוש, בסדר גמור. אבל זה לא הפנימיות, עומק הפנימיות שלו, הוא קודם כל יהודי. אחרי זה הוא פרסי, אבל הוא קודם כל יהודי פרסי. ומה שמעניין אותו זה, והוא חי בתודעה של גלות, הוא יודע שפה זה לא הבית. ובסוף, על פי דברי חכמנו, אנחנו יודעים גם שהוא אדם שפועל למען בניין בית המקדש, והחזרת הריבונות לעם ישראל, על ארץ ישראל. אז זה בעצם מה שמעניין את מרדכי. הוא יהודי והוא חי בתודעה של גלות. היהודים, רבותיי, גם הם מתחפשים. זה בדיוק העניין הזה של הרבדים בזהות. חבר'ה, היהודים, למה הם מתחפשים? הם בעצם משתלבים בתוך הזה, השלטון הפרסי. למה? כי כבר מבחינתם הרעיון של שיבת ציון זה אבוד. הם יודעים, בהיסטוריה, עם שמגלים אותו הוא כבר לא חוזר. הם רואים את זה כדבר חסר תקווה. ולכן הם משתתפים, אתם יודעים שבגמרא אחת הדעות למה היהודים הגיע להם דבר כזה, בגלל שהם השתתפו בסעודתו של אותו רשע. ואז השאלה היא מה הייתה, ואחרים אומרים בגלל שהם השתחוו לצלם. רבותיי, שני הפירושים זה בעצם פירוש אחד. יהודי שמשתחווה לצלם זה יהודי שמתנכר ליהדות שלו. ויהודי שמשתתף בסעודתו של הרשע, חשברוש, זה גם כן יהודי שמתנכר לזהות שלו. במיוחד עם הכלים שמשתמשים בהם בסעודה הזאת, שאנחנו קוראים הרי וכלים מכלים שונים. למה אנחנו קוראים את זה כמו איכה? רמז שמדובר פה על כלי המקדש. בעצם מה זה המסיבה הזאת? זה מסיבת חורבן עם ישראל. הם ספרו לא נכון את שיבת ציון וחשבו שהיהודים כבר לא חוזרים. זה הסיפור.
ולכן הם מרשים לעצמם להוציא מהאפסנאות את הכלים שנמצאים שם, ואז מזמינים את כולם, ועם ישראל לא קיים. עם ישראל מאבד את את הזהות שלו, את הייחוד שלו, את העצמאות שלו, את תקוות העצמאות שלו, וזהו, משתלבים בתוך התרבות הפרסית. מה מרדכי בעצם מנסה כל הזמן לעשות לאורך כל המגילה? מנסה לפעול על רוח האומה. הוא מנסה בעצם להזכיר, בדיוק כמו שהוא נהיר, זה התפקיד של מרדכי במגילה הזאת. הוא מעיר את אסתר ומזכיר לה מי היא ומה היא, הוא מחזיר אותה לזהות שלה, אל מה שנמצא באותו רובד פנימי יותר. אותו דבר הוא פועל על עם ישראל. זאת המטרה של כל מה שהוא עושה. זה בעצם להציף את התודעה הלאומית חזרה בעם ישראל, לזקוף את קומתו של עם ישראל, להזכיר ליהודים מי הם ומה הם. היה פה לפני שתי שבתות, זכינו לארח פה את נתן שרנסקי. הוא בעצם תיאר מצב מאוד מאוד דומה, שהיהודים כבר משולבים ברוסיה, והם כבר חיים בהתכחשות, להיות יהודי זה רק סבל, שום דבר טוב אין בזה, ואנשים בורחים מהזהות שלהם, עד שבסוף יש מאורעות, יש מלחמת ששת הימים, יש עוד כמה דברים שקורים, ובעצם מה קורה? הזהות היהודית שהייתה חבויה, אך לא קבויה, היא עכשיו צפה מחדש. היהודים חוזרים להיות עם תודעה של יהדות ושל תודעה לאומית. ובסופו של דבר, באורח פלא, מגיעים לפה כמיליון מהיהודים האלה. אני זוכר מה הם אמרו, אמרתי להגיד, אתם זוכרים מה אמרו, אבל עוד לא נולדתם. אמרו שגם אם ייתנו ליהודים לצאת מברית המועצות, הם לא יבואו לישראל. אבל הם באו, ברוך השם שהם באו. ההצלה הגדולה למדינת ישראל, עליית יהודי רוסיה, וזה פשוט מהלך מאוד דומה. כל העם היהודי נמצא בבלבלה, נמצא במצב של חוסר זהות, ומרדכי מאיר אותם ומזכיר להם מי הם ומה הם. ועד שבסוף גם כותבים אל היהודים ככתבם וכלשונם. לפני כן לא היה את העניין הזה. אמרו שכתבו, שלחו ספרים אל כל מדינות המלך, מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו. מי לא מוזכר? אנחנו לא מוזכרים. למה? אין לנו בכלל שפה, אין לנו זהות. אבל בסוף המגילה כבר כותבים אל היהודים ככתבם וכלשונם. מעניין, התחייה הלאומית מתחילה בתחיית השפה. קרה לנו גם בשיבת ציון בדורות שלנו. זה התחיל מתחיית השפה. אז השפה היא מבטאת את הייחוד, את הלאומיות. אנחנו לקראת סוף הזמן, אז נעשה את זה בקצרה. איפה ריבונו של עולם מתחפש במגילה הזאת? ריבונו של עולם הוא המתחפש הראשי, בגלל שהוא לא מוזכר בכלל במגילה. הוא לא מוזכר בכלל במגילה, שמו לא מופיע, אבל כל מה שקורה פה זה מדהים. הרי האירועים במגילה זה לקח הרבה שנים. אתם יודעים, עצם זה שכתבו את המגילה כמו שכתבו, זה לא מובן מאליו. אם היו קוראים עיתונים אז או כותבים ספר היסטוריה, אף אחד לא היה כותב את המאורעות בצורה כזאת. החיבור של דבר לדבר, למשל כל הסיפור של בגתן וטרש, להבין איך זה קשור למה שקורה אחר כך וחיוני, לקשר בין המאורעות, לראות את הכל בגדלות הזאת, זו גדלותה של המגילה, זה רוח הקודש. על זה אסתר אומרת, כתבוני לדורות. כי אף על פי שהמגילה נראית כסיפור מופלא, אבל לא ספר מאוד דתי, אלוהים לא מוזכר במגילה, ההפך. כל פעם שמוזכר המלך, זה מלכו של עולם. זאת אומרת, זה מה שאמרנו, שפורים זה החותם של השנה. בפורים אתה מגלה שגם הצד הכי נראה רחוק מקדושה, הצד הגופני, הצד הטבעי, הצד הפיזי, גם הוא אלוקי. אולי לכן אנחנו שמחים בפורים שמחת הגוף, עד כדי זה שזה כולל גם שתיית יין. כלומר, אנחנו נותנים אמון בכוחות החיים, אפילו בכוחות החיים הכי רחוקים מהשכל, בכוח הגוף וההתבשמות של ביין. אחרי שנה שלמה של עבודה, אנחנו נותנים אמון אפילו בכוחות האלה ואומרים, יום אחד בשנה, אנחנו בעצם חושפים את הקדושה שיש ברמה הזאת, ברמה של הגוף. וזה באמת הגדולה, לכן רבותיי, חרבונה כל כך זכור לטוב. בגלל שחרבונה הזה, צדיק גדול הוא לא היה. איך אני יודע שהוא לא היה צדיק? בגלל שהוא זה שמספר בפרק ז' פסוק ט' פה למעלה, בעמוד 8 יש לכם, ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה, איך אתה יודע את זה? איך חרבונה ידע שהמן מכין עץ כדי לתלות את מרדכי? שטינקר, בסדר, סלם, אבל איך הוא ידע את זה? הוא היה שם חלק מהקנוניה, מה אתם חושבים? חרבון היה שותף של אמן, הוא היה אחד מהמפלגת הנאונאצים הזאת. למה הוא זכור לטוב? אני אגיד לך למה. עצם זה שהוא יודע את זה, זה סימן
לפחות לפי חלק מהמפרשים. זה סימן שהוא היה מהכנופיה של, של אמן. אבל נגיד לכם, אין לך בן אדם שאין לו שעה. החרבונה הוא זכור לטוב, בגלל שהוא מספר את הסיפור שמגילת אסתר יותר טוב מכל אחד אחר. בוא נקרא את הפסוק הזה, עכשיו אחרת ממה שקראנו קודם. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, רגע, גם הנה העץ, אשר עשה אמן למרדכי, ומרדכי בדיוק דיבר טוב על המלך, וזה עומד בבית אמן, גבוה 50 אמה, ועכשיו קרה כל מה שקרה. זאת אומרת, מה הבריק לו? הבריק לו המבט האמוני הגדול. חרבונה הוא הראשון שאנחנו יודעים שהצליח לראות את התמונה הגדולה. הוא הצליח פתאום לראות את יד השם שפועלת בתוך כל הדבר הזה. אתם יודעים, כל גאולת ישראל יש לנו מחלוקת גדולה. האם הרב קוק, נסיים בזה, למרות שיש לי עוד הרבה מה, מה להגיד פה, אבל הרב קוק אמר, כולם אומרים, אם אני הייתי בבריאת העולם, אז הייתי מאמין גדול. הוא אומר, מה זה היה עוזר? נגיד היית בבריאת העולם, היית מחוץ לתוהו ובוהו, רואה את כל מה שקורה. הוא אומר, אדם כופר, זה בכלל לא היה משכנע אותו בריאת העולם, כי מה הוא היה אומר? הוא אומר, אתם רואים? אמרתי לכם שזה קרה מאליו. הוא יראה שפתאום יש אור ויש חושך, ופתאום צומחים עצים, הוא פתאום זה, והאדם נוצר מאליו. כי מה חסר לו? מה חסר לו? הוא לא שומע. מה הוא לא שומע? הוא לא שומע את האמירה האלוקית. הוא רואה שפתאום יש אור, אבל הוא לא שומע, ויאמר אלוקים יהיה אור. אז מה זה עוזר שהוא רואה את זה? רבותיי, אנשים חיים בתוך המציאות, והשאלה איך הם תופסים אותה. המבט האמוני הוא זה שעוזר לך להתרומם, לראות את יד השם שפועלת. גם על שיבת ציון וכל המדינה, אפשר לתאר את כל התהליכים האלה בצורה חילונית, קרה, איך שאנשים החליטו ככה וכתוצאה מפעולותיהם. מה אומר לך הרב קוק? הוא אומר, תזהה את יד השם בתוך הדבר הזה. הרב קוק אמר על עצמו פעם שהוא גלגול של, של חזקיה המלך. כשמישהו גלגול הוא גם צריך להיות תיקון. מה היה החטא של חזקיה? היה אדם צדיק חזקיה, אבל מה היה החטא שלו? שהוא לא אמר שירה, כי הגאולה הייתה חלקית. סוגיה ארוכה, לא כאן המקום לפתוח אותה. והרב קוק תיקן את זה, בזה שהוא אמר, למרות שהגאולה פה היא חלקית, אני מזהה בעת יד השם. אני כן אומר שירה, אני יודע לראות פה את יד השם שהיא פועלת בהיסטוריה. אנחנו יודעים לקרוא את האותיות האלומות, כמו שאומר באחת האגרות, של, של, של יד השם שכותבת את ההיסטוריה. זו הגדולה של חרבונה. צדיק גדול, תכשיט גדול, הוא לא היה. אבל לרגע אחד פתאום הבריק לו, גם חרבונה זכור לטוב, כי הוא בעצם פתאום הבין את התמונה השלמה. ואז שהוא ראה את התמונה השלמה, והוא רומם את זה, והוא חשף את זה, אז גם חשברוש הבין את התמונה השלמה, ועשה את מה שצריך. יוצא עם ככה, רבותיי, שכל המציאות היא כולה אלוקית, אבל היא אלוקית נסתרת, וצריך את המהלכים הנכונים, ואת הראייה הנכונה, ואת הגישה האמונית, כדי שאתה תתרומם, כדי שתראה את הדברים בפרספקטיבה גדולה יותר, ואז אתה זוכה לפגוש את הקדוש ברוך הוא, לא רק בניסי יציאת מצרים, אלא גם בתוך התהליכים, גם בתוך היום-יום שלך, גם בתוך ההתפתחות שלנו כעם וכמדינה, ואתה שואב מהסיפור הזה הרבה אמונה לכל השנה. בעזרת השם, כן, תהיה לנו לכל ישראל, היהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, כן, תהיה לנו. פורים שמח.